בסרטון זה אנו נדבר על שלבי הפתרון של שיטת מתחי צמתים. כשמה של השיטה, אנו נמצא את המתחים בצמתים ולאחר מכן נוכל למצוא כל דבר שיבקשו מאיתנו בהמשך. לפני שנתחיל עם שלבי הפתרון, בואו נזכר במושג צומת. צומת זו נקודה במעגל שאליה מחוברים 3 ענפים לפחות, כאשר ענף חייב להכיל לפחות רכיב אחד. נסתכל על הצומת בתמונה הבאה. נניח שכיווני נסיעת כלי הרכב המסומנים אלה הכיוונים של הזרמים בענפים. אם ניתן לכל הכבישים שמות, נוכל לראות שהזרמים שנכנסים לצומת הם I1, I2, I4 ו-I6, והזרמים שיוצאים מהצומת הם I3, I5 ו-I7. על מנת להבין את השיטה, נסתכל במעגל החשמלי הבא. בשלב הראשון נסמן את כל הצמתים במעגל וניתן להם שמות. בנוסף, נבחר צומת אחת לייחוס, כלומר, צומת זו תהיה מחוברת לאדמה והמתח בה יהיה 0 וולט. נשים לב ששתי נקודות שאין ביניהן רכיב נחשבות לאותה נקודה. בשלב השני, נסמן באופן שרירותי כיווני זרמים על הנגדים, ולזרמים אלו ניתן שמות לפי מספר הנגד. לדוגמה, הזרם על הנגד R1 יקרא I1, הזרם על הנגד R2 יקרא I2 וכן הלאה. בשלב השלישי, עבור כל צומת נכתוב את משוואת הזרמים לפי החוק השני של קירחוף. סכום הזרמים שנכנסים לצומת שווה לסכום הזרמים שיוצאים ממנה. נסתכל בתמונה שראינו קודם ונראה מה זה אומר. I1, I2, I4 ו-I6 נכנסים לצומת, I3, I5 ו-I7 יוצאים מהצומת. כעת נעבור למעגל שלנו. נשים לב שיש לנו רק משוואה אחת, כי מלבד צומת הייחוס יש לנו רק צומת אחת, ולכן נקבל I1 שווה ל-I2 ועוד I3. בשלב הרביעי נבטא את הזרם באמצעות חוק אום, כאשר זרם שווה להפרש פוטנציאלי חלקי התנגדות. בואו נזכר במושג הפרש פוטנציאלי. נניח שנרצה לחשב את הזרם דרך הענף הזה, כאשר יש לו מתח מצד אחד הנקרא VA ובצד השני מתח הנקרא VB. הזרם זורם מנקודה A לנקודה B, ולכן החישוב יהיה VA פחות VB לחלק ל-R. אם הזרם יזרום בכיוון ההפוך מנקודה B לנקודה A, הנוסחה תשתנה ל-VB פחות VA לחלק ל-R. כלומר, הזרם בענף יהיה המתח מהצומת שבה הוא מתחיל, פחות המתח בצומת שבה הוא מסתיים, לחלק להתנגדות הנגד. במידה ונתון לנו בענף מקור מתח בנוסף לנגד, נצטרך להתחשב בו ולהוסיף או להחסיר אותו לפי הכלל הבא. אם הזרם שסימנו יוצא מהדק הפלוס של מקור המתח, מוסיפים אותו, ואם הזרם יוצא מהדק המינוס של מקור המתח, מחסירים אותו. כעת ניישם את השלב הרביעי במעגל שלנו. זאת המשוואה של צומת A שקיבלנו בשלב 3. I1 זורם מהאדמה ועד צומת A, לכן 0 פחות VA. נצטרך כמובן להתחשב במקור המתח שגם נמצא בענף הזה, ומכיוון שהזרם שאנו סימנו יוצא מהדק הפלוס שלו, המשוואה שנקבל תהיה I1 שווה 0 פחות VA ועוד V1 לחלק ל-R1. גם את I2 ו-I3 נכתוב בצורה דומה. בשלב החמישי נציב את כל הערכים הידועים ונקבל משוואה אחת עם נעלם אחד. שימו לב, מספר המשוואות שווה למספר הצמתים שעבורם אנו מחפשים את המתח. בשאלה שלנו כאמור יש רק צומת אחת. לאחר שפתרנו את המשוואה, מצאנו את המתח בנקודה A.
בואו נסכם את שלבי העבודה במקרה של פתרון בשיטת מדחי צמתים. שלב 1, סימון כל הצמתים ובחירת צומת ייחוס וחיבורה לאדמה. שלב 2, סימון זרמים באופן שרירותי על הנגדים ונתינת שמות. שלב 3, עבור כל צומת כתיבת משוואות הזרמים של קירכוב. שלב 4, נבטא את הזרם באמצעות חוק אום כהפרש פוטנציאלי חלקי התנגדות. שלב 5, נציב את כל הערכים ונפתור את המשוואות שקיבלנו. בסרטון הבא נדבר על שני מקרים מיוחדים שאין עבורם התייחסות בשיטה שלמדנו. במקרה הראשון מופיע מקור זרם במקום מקור מתח. במקרה השני מופיע מקור מתח ללא נגד בענף. עד אז נסו לחשוב מה הבעיה, היכן זה משפיע על שלבי העבודה, וכיצד נוכל לפתור אותה. בשיעור הבא נעשה חזרה קצרה ונפתור תרגילים באמצעות השיטה שלמדנו. תודה שצפיתם, ניפגש בשיעור.